לכם, חזרנו. פיתוחים טכנולוגיים רבים שמיועדים לבני הגיל השלישי שמים דגש על ניטור, ואיתנו דוקטור יעל בנבניסטי, מנכ"לית קרן השקעות לגיל השלישי, שלום לך. שלום. ניטור, אבל בואי נעשה את זה אפילו קצת, נלך קצת יותר אחורה, בית חכם לגיל השלישי, שזה לא לחבות ולהדליק אורות באמצעות מחיית כף, זה קצת אחרת. קצת יותר מורכב. באמת הבית החכם שאנחנו רגילים אליו, זה הבית שאנחנו יכולים לשלוט באור ובטמפרטורה של המזגן. הבית החכם לגיל המבוגר הוא בעצם בית שמצד אחד מאפשר לאדם המבוגר לחיות חיים עצמאיים לחלוטין בהרגשה של ביטחון, ומצד שני, אם חס וחלילה קורה משהו, צריך עזרה או שיש איזשהו אירוע של מצוקה, הבית בעצמו מזהה את הבעיה ושולח לבד התראה שצריך לפנות לאותו אדם. איך נעשה הזיהוי? על ידי מצלמה? לא, אנחנו לא מכניסים מצלמות הביתה. הזיהוי נעשה על ידי סנסורים מיוחדים, הם לא מצלמים, אבל הם מספיק חכמים כדי לדעת שקרה פה אירוע חריג. למשל, בואי נראה וננסה להבין יותר למשל, טוב לפי איך הם עושים את זה. לפי מה הם עושים את זה? לפי מה? קודם כל, יש לנו איזשהו גוף שיושב בבית ומשמש כבסיס. הגוף הזה לא מחובר בדרך לאינטרנט, הוא מחובר לרשת סלולרית. ולכן גם אם הרשת נופלת, הוא ממשיך לעבוד. הוא מחובר כמובן לחשמל. מעבר לזה, יש לנו סנסורים שיושבים בכל חדר בבית. למשל, יש לנו את הסנסור הזה. הסנסור הזה שנראה בדיוק כמו כל מערכת הזקה רגילה, אבל בנוסף, הוא יודע לזהות אם האדם נפל, פשוט מזהה את הנפילה, מוציא התראת אס-אמס למי שאנחנו בוחרים מראש, לבן משפחה, למוקד, למטפל, ואנחנו יודעים שהאדם נפל על הרצפה, בלי שהוא יצטרך לשים עליו שעון או ללחוץ על איזשהו כפתור מצוקה. זה מעניין, לפי מה הוא יודע לעשות את הזיהוי הזה? לפי צליל? איך הוא יודע? יש לו כמה פרמטרים שהוא מחבר ביחד, הוא יודע את הגובה של האדם, איכן הוא נמצא, הוא מחשב את המהירות של הנפילה כלפי מטה, הוא מחשב את התנאותיות של הבן אדם כשהוא נמצא על הרצפה, כי אנחנו בעצם לא רוצים להוציא איזושהי התראה אם הבן אדם יושב על הרצפה למטה ומשחק עם הנכד. באותו אדם שהתקין את הסנסור הזה בביתו, נתן מבעוד מועד איש קשר שאליו יפנו. בוודאי. השאלה עד כמה זה יעיל, כלומר, עד שמסמסים לאותו בן אדם, עד שמגיעה עזרה. לכן רצוי שהמערכות האלה יהיו מחוברות באמת למוקד מצוקה, ששם אנחנו יכולים, אחרי שיוצאת ההתראה, לפתוח תקשורת עם אותו בן אדם בעזרת המכשיר הזה. זה הופך לאינטרקום. אנחנו יכולים להתחיל לדבר עם האדם, באמת לשמוע אם הוא צריך את העזרה שלנו או לא. והעזרה תגיע. אם זה בן משפחה, יכול להיות שהוא גר קרוב ואין שום בעיה, הוא יכול להגיע תוך 2-3 דקות לעזרה. זה הרעיון, בעיקר איתור של נפילות? זה בעיקר איתור של נפילות, אבל לא רק. Okay. כי אם אנחנו שמים את המערכות האלה בתוך הבית, בעצם המערכות לומדות את ההתנהגות הטבעית של האדם. באיזה שעה הוא קם בבוקר, מה הסדר יום שלו, באיזה יום הוא יוצא מהבית לחוגים כאלה ואחרים. ברגע שהוא יוצא משגרת היום שלו, המערכת מתחילה להסתכל. כשהיא מגלה שהחריגה הזאת נמשכת מעל לפרק זמן שאנחנו הגדרנו בתוך המערכת. כלומר, לא נמצא בבית שעות? לא נמצא בבית, לא קמה המיטה במשך 12 שעות, קם בלילה בשעות לא שגרתיות, יצא מהבית בשעות של הלילה. דברים שאנחנו לא יכולים לדעת אם אנחנו לא נמצאים איתו פיזית בתוך הבית, אבל הם כן חריגים להתנהגות הרגילה שלו. המערכת יודעת את זה, מסתכלת, מוציאה התראה. זה לא אומר שהאדם לא בסדר או שמשהו קרה. זה רק אומר, בבקשה, תתקשרו, תבדקו אם הכל בסדר. אם הכל בסדר, ממשיכים הלאה. הבאת סנסור נוסף להדגים לנו, נכון. שהוא? סנסור נוסף הוא לאנשים שהם קצת יותר זקוקים לעזרה. הרבה פעמים כשיש לנו מטפל זר בבית שחי עם האדם, הוא נמצא בחדר אחד, ישן בחדר אחד, והאדם ישן בחדר אחר. בלילה האדם עלול לקום מהמיטה, ואז יש לנו חשש מנפילה. המערכת הזאת היא סנסור מאוד מאוד פשוט. ברגע שהאדם קם מהמיטה, היא מזהה את הקימה, היא מתחילה לצלצל אצל המטפל בתוך, בפעמון הלכותי. זאת אומרת שאם המטפל נמצא בחדר שלו, נמצא במקלחת, נמצא במטבח, הוא ישמע כשהמטופל שלו קם, וישר ייגש אליו כדי למנוע את הנפילה. סנסור מאוד מאוד פשוט, אבל מאוד מאוד יעיל. אוקיי, אנחנו יודעים באמת שמעל גיל מסוים הסטטיסטיקה של נפילות היא די גבוהה, אז אולי פתרונות כאלה יכולים גם לסייע בין היתר. יעל בנבניסטי, תודה רבה שבאת. בשמחה. תודה.